טוב, בוקר טוב לכולם, חג שמח. בוקר טוב, דיוויד, מה שלומך? בוקר טוב, חוסיין, תודה. אני שמח שאנחנו ממשיכים את שרשרת הראיונות בנושא הקיימות. היום אנחנו נפגשים עם אחד האנשים החשובים שעשו אימפקט ויש להם טביעות רגל ואצבע בכל העשייה הסביבתית במדינת ישראל ובכינון התנועה הסביבתית בארץ. אני רק רוצה לציין שההיכרות שלי עם דיוויד התחילה מלפני 26 שנים, בשנת 98, עוד שהתחלנו רק את הדיבור על העשייה הסביבתית. במסגרת תוכנית העמיתים של מרכז אשל, אנחנו היינו במפגש הראשון או במחזור הראשון של תנועת העמיתים, ומאז ועד היום אנחנו מחוברים ביחד, ואף אחד לא יכול להפריד בינינו. אז דיוויד, ספר לנו קצת על עצמך, בקצרה, מי אתה? טוב, אחרי הבילדאפ הזה לא צריך להוסיף. תודה, חוסיין. אתה מזכיר לי שהיינו ביחד בסוף המילניום בנחלת בנימין במרכז אשל. אז עוד לא הייתה המילה קיימות שגורה בפי אף אחד, עוד קראו לזה סביבה, מי שקרא לזה. אה, ואני עוסק בדבר הזה שנקרא קיימות, סביבה, מאז. אני הגעתי לכאן מארצות הברית, אני יליד ארצות הברית, אבל כבר רוב חיי כבר חי פה בישראל, את הכניסה שלי, אני חושב, העמוקה לעניין הסביבתי וקיימות התחיל שמה בשותפות שהתחלנו גם כן לרקום סביב הקיימות והעשייה ביחד אז בשנת 98. אבל אני חייב להגיד כאילו כהקדמה, ואנחנו מדברים על קיימות, אני חושב שקיימות היא אחד המושגים החשובים ביותר ואחד המונחים הגרועים ביותר שיש לנו להשתמש בהם. אפילו אחרי 25 שנה אנחנו יכולים לשאול את האדם ברחוב מה זה קיימות, אם הוא בכלל יודע להשיב על השאלה הזאת. סביר שלא, ואם הוא ישיב הוא יגיד לנו או שזה משהו, או זה הדבר הזה, המחזור, הירוקים האלה, המחבקי עצים. אז במובן הזה לא כל כך הצלחנו עם המילה הזאת קיימות, ולצד זה, ואני חוזר ואומר, זה אחד האתגרים, או אתגר הקיימות, המפנה של קיימות הוא אחד האתגרים הגדולים ביותר של האנושות בעידן הזה, במאה ה-21, ו... ולכן אנחנו פה. חוסיין, אליך. אז בכל זאת, אתה איש חינוך, מה הביא אותך? למה בחרת לעסוק בנושא הסביבתי והקיימות? יש לך הרבה דברים לעשות בחיים, למה בחרת דווקא בנושא של הקיימות, בפן האישי? וואלה, שאלה טובה. אתם יודעים שחלק מהדברים שקורים לנו הם קורים בגדר סרנדיפיטי, קוראים לזה סרנדיפיטי באנגלית, המקריות. זה לא מקרי לחלוטין, כי תמיד אני גדלתי, כמו שאמרתי, בארצות הברית, והחוויות החזקות שלי כילד היו בטבע, במחנות קיץ, בקאטסקילס, בניו יורק, בערים. אבל אז לא קראו לזה לא סביבה, ולא היה לי שום מודעות לטבע או לשמירת טבע, אבל זה כבר חלחל לתרבות האמריקאית של אז. ו, ו, אבל אני תמיד ראיתי כאילו זה משהו פרטי שלי, משהו אישי. כשניסיתי ללמוד קצת אקולוגיה ובוטניקה בלימודים, בתואר הראשון היה מעניין, אבל היה ברור מהר מאוד שמדען אני לא הולך להיות, לא מדען אמפירי של המדעים המדויקים. ו, וקצת זנחתי את זה, זה היה, בוא נגיד, קרוב לליבי. הלכתי לגור בראש פינה, לא סתם, והליכות בוואדי ובצפון, אבל אם אנחנו חוזרים לערש ילדותנו, חוסיין, בסוף שנות התשעים, אני נחשפתי אז במרכז השל לתפיסה הזאת שלימים קראנו לזה קיימות, שבעצם זה קשור. אין הפרדה הזאת בין טבע ולחברה.
אין הפרדה הזאת בין סביבה וחברה, היא אחד מהחולאים שלנו, אחד מהדרייברים של ההרס שיש לנו, בזה שאנחנו מפרידים ביניהם, וזה הכל שני צדדים של אותו מטבע. אני שהייתי איש חינוך ומכוון לחינוך אחר ולטרנספורמציה חינוכית, פתאום ראיתי שאני יכול לחבר בין שתי המגירות האלה שהיו נפרדות. ואז התחילה העשייה שלי בחינוך סביבתי, וימים קראנו לזה חינוך לקיימות, והקמת הרשת הירוקה, שעשינו ביחד, חוסיין ואני הקמנו את הרשת הירוקה באזור, בבקעת בית התופעה, בסכנין, וזה הוביל להרבה דברים טובים. יופי. דוד, אם אנחנו מסתכלים אחורה, אנחנו כמעט 3 עשורים בבניית תנועה סביבתית שמקדמת גם קיימות. אני זוכר שהמחזור הראשון, כמה שאנחנו דנו במילה של קיימות כדי לעצב אפילו התרגום שלה. איפה אתה מוצא את הקושי, או איפה האתגרים הסביבתיים של התנועה הסביבתית בישראל מבחינת קידום ערכי קיימות ועמידה אפילו במחויבות שלה כלפי כדור הארץ בהשוואה למה שקורה במדינות אחרות, ואתה יודע שאנחנו לא במקום כל כך נוח בנושא הזה. אז אתה יכול לספר לנו בדיוק מה הקושי שלנו פה בארץ מבחינת הזו? זו שאלה טובה, ולתנועה הסביבתית גם בישראל וגם בעולם יש הרבה הישגים, אי אפשר להפחית בהם. אני קצת זלזלתי ואמרתי שקיימות זה מונח גרוע, אבל יש הרבה יותר עשייה מאי פעם, בהשקעה בעניינים האלה, ובחינוך סביבתי, בחינוך לקיימות. אז לא מזלזל לרגע בדברים האלה, אבל החסמים לקיימות על אמת, אם נקרא לזה קיימות על מלא, הם חסמים קודם כל תפיסתיים. כאילו אנחנו הורגלנו במאה ה-20 לתפיסה, או גדלנו על ברכי תפיסה שבעצם הטבע הוא מין מחסן חלפים שבו אנחנו משתמשים בו לצורכנו אנו בני אדם. זו התפיסה המודרניסטית שמובילה בכיפה, ולצידה יש כלכלה מבוססת פחמן, מבוססת דלקים פוסיליים, וזה הביא לנו להרבה נוחות ולהרבה מאוד דברים טובים גם, שאי אפשר לזלזל בהם. אבל לשנות מהיסוד את התפיסה שלנו כלפי הטבע, זו תפיסה ערכית אחרת. זה כאילו לשנות את הסיסטם, את ה-DNA של הסיסטם, איך הוא עובד ולמה הוא עובד ככה, וזה אתגר קשה, כי יש אינטרסים כלכליים ואינטרסים פוליטיים שלא רוצים שבאמת נשנה את דרך אורח החיים שלנו, וכמו שאמרתי, אנחנו די מכורים, לפעמים זה מרגיש גם בטוב, אבל מכורים לחברה מבוססת דלק ונפט ופחמן, אז זה לא משתנה מהר מספיק. אם אנחנו נסתכל על הנתונים העולמיים, ישראל גם נמצאת מאחורה, אף מדינה, כמעט, אף מדינה לא במערב, המדינות המפותחות, לא מגיעות לפרומיל למה שצריך היה להיות אם היינו לוקחים ברצינות את העניין הזה של התמודדות עם המשבר הסביבתי והמשבר החברתי ששזור בו. אז החסמים, כמו שאמרתי, הם תפיסתיים, רגשיים, כלכליים, חברתיים וגם נורמטיביים. זאת אומרת, אנחנו בעצם באיזשהו מקום ההתנהגויות שלנו מבוססות על עולם אחר שכבר לא משרת אותנו לאורך זמן. כאילו אם קיימות מביאה משהו חשוב לשיח, לתפיסה האנושית, הוא הראייה של זמן ארוך וזמן עמוק. ואם אני סבא, ואני אבא לשני ילדים וסבא לשני נכדים ועוד אחת בקרוב, בעזרת השם, ואנחנו
אנחנו מורישים את העולם הזה לילדים, עולם שהוא הרבה יותר מסוכן, עם הרבה פחות הזדמנויות שיהיו להם של חשיפה לטבע, לסביבה, להזדמנויות שמביא העולם שהוא בריא, וזה מטריד, זה מטריד מאוד. ולאמץ את התפיסה הזאת של זמן ארוך ושל אחריות אישית וקולקטיבית לעניין הזה, הוא וואחד משימה. הוא לא שיעור אחד במערכת, הוא לא בוא נשכנע מישהו כמה זה חשוב. כולם מוצפים, במיוחד עכשיו בישראל, אנחנו מוצפים בכל כך הרבה דאגות אבל ושכול ופחד. אז כאילו לבוא למישהו ולהגיד לו, תשמעו, קיימות זה חשוב, זה נשמע שאנחנו אומרים דברי הבל וסרק. אז מה שאנחנו עושים, אני חושב, אני וחוסיין, אתה ביחד, אנחנו חושבים לזמן הארוך הזה, אנחנו חושבים על איזה שינויים מערכתיים אנחנו צריכים לחולל, שיכולים להביא לשינוי גדול. אפילו שינויים קטנים שיהיה להם אימפקט גדול. וזה אני חושב שאנחנו שותפים להרבה מאוד דברים בראייה הזאת. בסדר, אבל בכל זאת אני רוצה להקשות עליך עוד קצת. אני יודע שמרכז השל ועוד כמה ארגונים הם ממש המובילים את כל העשייה הסביבתית והתנועה הסביבתית בארץ. ואתה כמובן בתור אחד שהיה המנכ"ל של מרכז השל לכמה שנים. בצד שני יש לנו מדינה שבאה ומדברים על ההיערכות לשינוי אקלים או לטיפול במשבר האקלים, היא מנסה אולי לא לעשות מה שצריך, או מנסה להתחמק, או לא לעמוד בהתחייבויות שלה. איך בכל זאת התנועה הסביבתית, שהיא התנועה החברתית, שזה האנשים שרוצים לחיות פה בטוב, איך באמת יכולים לעשות את השינוי? מה אנחנו צריכים לעשות כארגונים מול הממשלה או מול המדינה בנושא הזה? כי מדינת ישראל מצד אחד היא מדינה מפותחת, שהולכים לכנסים של השינוי האקלים, הם רוצים לקבל הנחות, לתת לעצמם הנחות, להיות מהמדינות המפותחות, וזה אנחנו ראינו בכמה מקרים. אז מה אנחנו צריכים לעשות? מה, זה מדינת היהודים, חוסיין, מה לעשות? לא סתם, אני חושב שבאמת דרוש כאן, גם לתנועה הסביבתית ותנועת האקלים בישראל, דרוש כאן אומץ ללכת מעבר לדברים שעשינו עד עכשיו. מקבלי ההחלטות לא יקבלו את ההחלטות האלה לבד כנראה. זה לא מקביל לאינטרסים ולקדימויות שהם שמים על המפה הפוליטית שלהם. זאת אומרת, הרבה מאוד מהשינויים האלה צריכים להיות הדגמה ולחץ מלמטה. מה שנקרא bottom up. איפה שאפשר, כמובן לא צריך להפסיק לנסות לרתום את מקבלי ההחלטות לעניין הזה, ויש אנשים טובים שיושבים במשרדי ממשלה, ואנחנו שותפים להם, ואנחנו שותפים איתם. איך עושים את זה? במאות פרויקטים. כי עד עכשיו לא הצלחנו, איך אנחנו יכולים לעשות? מה אנחנו יכולים לעשות? אז קודם כל, אני חושב שלא גמרנו את העבודה החינוכית. העבודה החינוכית ב- במובן הרחב של יצירת המודעות והביקוש מלמטה. כי אם אני מסתכל על תנועות לשינוי חברתי שקרו במשך המאות האחרונות, הם תמיד התחילו כתנועות שגראס רוטס, או של אנשים בודדים אפילו, שהתחילו מהלך. תחשבו על התנועה לביטול העבדות. עשרות שנים היא התחילה בארצות הברית וגם באירופה, בפגישות סלון של אנשים טובים שהחליטו שצריך לבטל את הדבר היום הזה, עבדות. ואז הם הרחיבו את המנעד לנסות, והם יצרו תנועה חברתית. התנועה החברתית לקיימות ולהתמודדות אקלימית היא לא חזקה מספיק, ולא יצרה את האמירה והביקוש הזה מלמטה. ואנחנו צריכים לבדוק את עצמנו למה. למה עוד לא הצלחנו לעשות את זה? ויש המון חשיבה סביב העולם איך ולמה, כי אני חושב שהביקוש הזה יהיה, גם הפוליטיקאים יחשבו, ואולי יחשבו אחרת. אחד הדברים שאני עסוק בו בשנים האחרונות זה הממשק הזה בין דמוקרטיה
ואקלים, דמוקרטיה וסביבה. אנחנו הבנו מהר מאוד שכמו שאתה אומר, מקבלי ההחלטות לא לבד יקבלו את ההחלטות הקשות האלה, אבל אנחנו רואים אפילו בערוצים שהם לאו דווקא ישירות קשורים לקיימות, שהדמוקרטיה שלנו דורשת התחדשות גם כן. דמוקרטיה זה לא דבר סטטי, הוא רעיון גדול והוא אמצעי לממשל, שכמו שהמילה אומרת, שלטון של העם, אבל גם על זה יש פרשנות רבה, והיא יכולה להיות, יכול להיות גם מחטף של הדמוקרטיה לכל מיני אינטרסים זרים, שהם לא למען הכלל. וזה ראינו בשנה וחצי האחרונים מאוד חזק בפוליטיקה הישראלית. אז זה שאנחנו מפרידים אולי בתנועה הסביבתית בין דמוקרטיה וסביבה, זו טעות. אנחנו צריכים לא פחות לייחל ולעבוד על שינוי עומק של הדמוקרטיה שלנו, כדי לייצר גם תנאים שיכולים לייצר תנאים טובים יותר לאנושות, אפרופו קיימות ואקלים. ואז אני בשנים האחרונות התחלנו במרכז השל יוזמה להקמת אספות אזרחים, שזה דגם, זה מודל שהולך ותופס תאוצה בעולם, זה נקרא Citizens Assemblies, שבעצם אזרחים מן השורה יכולים לבוא ללמוד נושא ולהציע המלצות לממשל. ובגלל שהם מדגם מייצג ונתפסים בציבור אני נמצא שם, האזרח נמצא שם, אני מזהה את עצמי שם, אני מזהה את האינטרסים שלי, לא אינטרסים של המפלגה או של החברה שעושה לובי, או מי שמשלם לפוליטיקאי בשביל להיבחר, אבל של העם, של האנשים. אז יוצאים מזה הרבה מאוד המלצות טובות, ובעולם יכול התחילו לתת לאמץ את זה. דוגמה ספציפית על דבר כזה שעשיתם בארץ? אז יש לנו, הפיילוט הראשון שעשינו בארץ היה בקריית טבעון, והוא הלך לפי הספר, רצינו להראות שהדבר הזה אפשרי, ובהחלט הוא הצליח בגדול. קריית טבעון נבחרה מכל קורא של רשויות, והנושא שהם בחרו להתמודד איתה, ראש העיר כמובן שמח את ידו על האספה, הוא הנושא של איך אפשר להפחית הטמנת אשפה של טבעון עד כדי אפס פסולת, שזה אתגר מאוד גדול בישראל שאנחנו לא הצלחנו לפצח אותו. אנחנו בתחתית הטבלה בעולם של מדינות שעוסקים בטיפול באשפה, ויש לזה גם ממדים השפעה על משבר האקלים כמובן, של מתאן ושל משאיות אשפה ושל זיהום מים וזיהום קרקע. אז הם לקחו את הנושא הזה, ונבחר שם, נבחרה אספה על ידי מדגם מייצג בצורה אקראית, וזה כללי המשחק. כשאנשים על פי מפתח של הייצוג באוכלוסייה, הם נבחרים לאספה, והם דנו למשך 4-5 מפגשים, הם למדו את הנושא, פגשו מומחים, ולבסוף הגישו המלצות למועצה, והמועצה דנה בהם. זו הייתה המחויבות שלהם, לא לקבל אותם מראש, אבל היא דנה בהם, ובסוף היא קיבלה כ-80% מההמלצות, והכניסו את זה לתוכנית העבודה של הרשות. זה דוגמה, וראינו דוגמה שזה יכול לעבוד, ויכול לעשות טוב. גם האזרחים הרגישו מעוצמים, והרגישו שהקשיבו להם. זה דבר שאנחנו לא רגילים לו בפוליטיקה הישראלית. ואז אנחנו עכשיו מרחיבים במרכז השל, יש לנו יוזמה של אספות אזרחים לרשויות מקומיות, אנחנו מקווים אנחנו מתכננים להתחיל בקרוב הכשרה של 20 רשויות שיעברו וילמדו את הכלים האלה של אספות אזרחים. אז זה דוגמה למענה אפשרי בין הבראה דמוקרטית ובין סביבה וקיימות, שלכאורה היו גם כן שני סיפורים שונים. אני חושב שאנחנו צריכים להתחיל לראות אותם כסיפורים שסורים ותלויים זה בזה. יופי, מצוין. אני חושב שזה יכול להיות באמת מנגנון שיכול להיות פורץ דרך לעשות שינוי בתוך החברה. דיוויד, אני אשאל אותך עכשיו שאלה, אה, נגיד, אם יש לך אפשרות עכשיו לדבר עם האנושות, בעבר ובהווה, לאור מה אנחנו נמצאים פה מבחינה סביבתית ומשבר אקלים,
מה היית פונה לאנשי העבר ומבקש, ומה היית פונה לאנשי העתיד? זה, ש... זה שאלת דמיון כזאת. אתה עושה לי דמיון מודרך. כן. אוקיי, לא, שאלה מצוינת. אה, מה אני מבקש מהעבר ומהעתיד? אוקיי. אה, קודם כל, לעבר, אני חושב שאחד ה... אולי אחד הטעויות שלנו, שאני רוצה אה, לבקש סליחה מאנשי העבר, אה, דורות העבר, שאנחנו לא מספיק הקשבנו לתבונה ולחוכמה שהיו לעמים שחיו על פי מסורות בעולם, שחיו עם צניעות וחיו עם כבוד לטבע ולאדם. אני לא רוצה לעשות רומנטיזציה, זה לא כולם היו ככה ולא כל העבר היה ככה, אבל היו מסורות כאלה. אפילו אצלנו ביהדות ובאסלאם יש זרמים ויש קווים במסורות האלה, ו, ואנחנו, הרבה מאוד מה שאנחנו חיים היום הוא בעצם אין לו ראייה היסטורית, אין לו ראיית עומק. דיברתי על זמן עמוק, זמן עמוק של עבר, לכבד את הדברים האלה כדי לקחת לעתיד. כי אני חושב שמסורת היא מרכיב חשוב בהתחדשות. אנחנו צריכים ללכת, זה לא להחריב את כל העבר ואנחנו ניצור חברה חדשה כמו שחשבו הרבה מהתנועות המודרניות, אלא לקחת את החוכמה, לקחת את הזיקה, את הכבוד ההדדי שהיו בתרבויות האלה ולהמשיך איתם לתוך העתיד. ולעתיד, לדורות העתיד, אני אומר, אני רוצה להאמין שכשתשאלו אותנו, מה עשיתם? יהיו לי תשובות יותר טובות ממה שיש לי עכשיו. זאת אומרת, אם נהפוך את הדמיון המודרך, אפשר לעשות, אנחנו עושים הרבה פעמים תרגיל כזה בחינוך ובהכשרות שלנו, שדור עתיד מראיין את הסבתא ושואל, שמעתי שהצלחתם לחולל מהפכה שהביאה לקיימות, כאילו זה כבר קרה, מה עשיתם? אז אני מקווה שאני ואתה חוסיין נוכל לספר שעשינו לא רק בשביל להגיד עושים וי ועשינו, אלא עשינו וחוללנו את המפנה שהיה צריך. והמפנה שהיה צריך באמת הביא לאיזון המערכות הטבעיות האקלימיות שעכשיו נמצאים באטרף, ושהצליחו לייצר מערכות בין בני אדם, מערכות ממשל שהם הגיוניים והוגנים, ומקום לשגשוג האנושות בתוך עולם שגם מבין את ההגבלות ופועל על פי הצניעות שדיברתי עליו, וגם בחוכמה לגבי השילוב בין טבע והאדם, בין סביבה וחברה. אני חושב שאנחנו בתור אנשים שעוסקים בתחום הזה יותר מכמעט 3 עשורים, הצלחנו פחות או יותר לבסס את העשייה הסביבתית לקראת העתיד, אבל כמובן העבודה עדיין מרובה ולא נגמרה, וזה מוביל אותי אליך. מה הם החלומות שלך? ספר לי על החלום שלך להמשך העשייה שלנו בעוד 30 שנה. מה אנחנו צריכים לחלום? או אתה לפחות, אתה באופן אישי. התחלנו לדבר על זה. הכל מתחיל בחלום, ורוב הדברים שעשיתי, כל הדברים שעשיתי שהיו משמעותיים, תמיד התחילו בתור איזה חלום. ולא רק חלום, רוב הופקינס, המייסד של ה-Transition Towns, אמר פעם שאם לא אומרים לך על איזה רעיון שיש לך שאתה משוגע, אז כנראה אתה לא חולם רחוק מספיק. ויש אמת בדבר הזה,
כאילו אני זוכר שאז התחלנו לדבר אז בתחילת האלפיים על הקיימות, אה, באמת הרבה אנשים הסתכלו עליי עקום כזה, מה אתה רוצה מאיתנו? כאילו, וזה היה נשמע רעיונות משוגעים. אז אני מקווה בשביל עצמי, שכל הזמן אני לא אפסיק לחלום, שאני אדע גם אה, לחדש אותם ואת החלומות האלה וללכת הלאה איתם. ולמה? שאלת מה החלום שלי? אמ, כאילו החלום הכי רחוק שאני יכול לדמיין שעשינו את זה, באמת כמו שאמרתי בשאלה הקודמת. שהצלחנו לייצר את המפנה הזה, ושיש לה את הסממנים האלה גם בדמוקרטיה, גם בסולידריות החברתית, גם בשוויון חברתי. שעשינו מהלך שהוא עשה הבדל, okay? שאנחנו נוכל להגיד לנכדים, לנינים שלנו, הנה, התחלנו את כל הדבר הזה וזה קרה. וזה מסכם הרבה מהחלומות שלי. אני יופי. רוצה גם להגיע לפורטוגל לבקר את הבן והכלה אחרי שהיא יולדת. זה חלום גם קטן. טוב, יופי, דוד. תשמע, הזמן שלנו אוזל, אבל אם היה לנו נגיד עוד 10 דקות והיו מאפשרים לנו, רציתי דווקא לפתוח איתך את כל הנושא הפוליטיקה הסביבתית שיש לנו במדינה כאן, כל הנושא של התנועה הסביבתית כמה נגיד האוכלוסייה הערבית מעורבת בעשייה הזאת, כי אי אפשר לקדם פה מדינה עם קיימות בלי לדבר על כל החלקים באוכלוסייה, או כל 4 השבטים שבתוך המדינה. אבל לצערי אנחנו בסוף הסיפור אולי בהמשך נוכל לדבר על גיאופוליטיקה סביבתית ונפתח את הנושא הזה. בשלב זה אני רוצה להודות לך, דיוויד, על הזמן שלך, על הנכונות שאתה תרמת להמשיך את השרשרת הזאת ולפתוח את הנושא הזה לקהל רחב. אם יש לך עוד משהו שרוצה להגיד, אז יש לך הזדמנות פה בעוד 2 דקות. תודה רבה, חוסיין. דווקא השאלה שלך היא באמת, הרמת להנחתה. אנחנו צריכים להמשיך את השיחה הזאת, ולהמשיך אותו אנחנו, ואולי יום אחד נעשה על זה גם יוטיוב, על איך הצלחנו עם הפוליטיקה הזוועתית הזאת שיש לנו, שהיא בוודאי קשורה ליחסים של שבטים, של יהודים וערבים, היא בוודאי קשורה, ולא תהיה, לא יהיה באמת פתרון של קיימות בלי שאנחנו נפצח את השוויון החברתי ואת זה האני מאמין שלי, את השילוב המלא של כולם במדינה, ערבים ויהודים כאחד. ואני חושב אני אסגור עם זה שאני חושב שבפוליטיקה אחד הדברים שאני למדתי לאחרונה הוא השינוי שאנחנו צריכים לעשות אולי זה מהפוליטיקה של אינטרסים וזהויות לפוליטיקה של יחסים. כי יחסים זה הכל. כי אם יש דבר אחד שאפשר ללמוד על הקיימות, או מהקיימות והאקולוגיה, זה שאנחנו חלק מהסיפור הזה והכל קשור בכל. אז אחד הדברים שאני מוקיר בחיים שלי זה שיש לי את הקשר איתך, חוסיין. והיחסים שלנו הוא מקור לתקווה ומקור ליצירה מתמדת ולאתגור, ושנמשיך ככה. וזה הפוליטיקה של היחסים שלנו. אינשאללה. שוב, אינשאללה. תודה רבה, דיוויד. חג שמח. היי, חג שמח, תודה רבה. להתראות.